יום אחד הוא התעורר וראה שהוא מחזיק את הפרח הכי יפה שהוא אי פעם ראה. הוא עצם את העיניים כי הוא לא האמין. הוא פקח אותן שוב והיא עדיין הייתה. אז הוא קם לעשות קפה ולשטוף את הפנים, ומול המראה הוא אמר, אני מקווה שאני מספיק חכם בשביל לשמור, בשביל לקיים, לא לאבד. התעוררה ומולה ראתה בן אדם שרואה את הפרח הכי יפה. היא עצמה את העיניים, היא פחה אותן שוב כמו ציפור מהססת על הסף של הכלום. אז זה כמה נשים את הכלי והמים רתחו, ובינה לבין עצמה היא חשבה, אני מקווה שהוא מספיק חכם בשביל לשמור, בשביל לקיים, לא לאבד. מספיק בן אדם שם את העיניים, הוא לא האמין, הוא פקח אותם שוב, והיא עדיין הייתה.